אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים. מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות שנה תחלוף, אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים, כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים כמה כוח יש ברגע. אחרי שנה מלאה בחוויות, בדגדוגים, בתסרוקות, במנדלות, בטיולים, בארוחות. הגיע הזמן להיפרד. היה לנו כיף מאוד איתכם. שיהיה לכם בהצלחה בהמשך הדרך, וכמובן בכיתה א'. תלמדו דברים חדשים, תכירו חברים חדשים, ותזכרו שתמיד יש לנו מקום בלב בשבילכם. רגע והנצח אין לו סוף, בכל דמעה שעוד תרד יגיע צחוק, וזה הרגע הנה בשעה. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה, זה רחוק אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמחכה לך, תקטוף אותה כפרי בשל ואז תנוח תרדם. מושיק, מושיקום, אנחנו חייבים לצלם סרטון לבוגרים של ילדי גן אלמגור. סרטון? כן. של מי? הבוגרים של גן אלמגור. ארמון? אלמגור, אתה זוכר? המושב הזה שאנחנו נוסעים אליו הרבה זמן בדרך המתפתלת בטח ליד הכנסת. כן! אז הבוגרים של הגן הזה עולים לכיתה א'. וואו. ואנחנו רוצים לאחל להם קיץ מקסים ושנה מופלאה. תעשו הרבה יוגה בבית. בכיתה א'. שלום. תן את השמיים והשמש החמה, תן לראות אותה מן הנשמה, תן לנפש שתבער, תן להיות חופשי ומאושר. שלום לגן הכי מקסים בצפון, לגן אלמגור, לשרלי, פה אני גר. פלמחים, היה מאחוריי ואני אוהב אתכם וכיף לי להגיע עד אליכם בכל פעם מחדש. אז גיל 6 מחכה לכם. לא יודע. תגלו לבד, אוהב אתכם, ביי. שיר לנו שיר ושלח לנו אור, תן יום בהיר וערב טהור, צחק בנפשי לבן ומואר, בוא חופשי ולך מאושר. ההצגה נגמרת, כבו את האורות, כן זהו סוף הסרט, פזרו את השורות, כל הקסמים נגוזו, כאז גם החלום, נצא אל תוך הלילה, לקבל את פני היום, ולומר שלום, לומר שלום, לומר שלום. לכל בוגרי גן אלמגור, אני מאחל המון בהצלחה לקראת כניסתכם לכיתה א'. אני בטוח שתשתלבו בבית הספר ותהיו תלמידים נהדרים. היו לי שנים שהיה לי ממש כיף לספר לכם סיפורים. אנחנו דיברנו על זה שמכל סיפור אנחנו לא רק נהנים, אלא גם לומדים המון דברים, לומדים מילים חדשות, לומדים ביטויים חדשים, לומדים להכיר מקומות אחרים, איך אנשים מתנהגים, ואנחנו לומדים איך להתנהג.
אני למדתי מכם המון, היה לי ממש ממש כיף להיות איתכם. אתם ילדים נהדרים, ואני יודע שכל מורה תהיה מאושרת שאתם תהיו התלמידים שלה. ולבוגרים החדשים של שנה הבאה, אנחנו ניפגש בשנה הבאה ונמשיך לספר סיפורים. להתראות וחופש נעים. קפה את הגיטרה, תנעל את התופים, כזה את הפיאנו, אנחנו מסתלקים. הקצב של הממבו הדליק לי את הדם, זה קצת דומה לזמבה, אבל מצחיק את הבן אדם. ממבו זאת תפילה, מוללולה, מוללולה, כבר הולכים הביתה, רק הולכים ודי, מה נאמר היום ואז היה כדאי. כדאי. איי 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 כדאי. יש סוף לקרנבלים, יש סוף לכל דבר, אל תעשו סקנדלים, מה שעבר עבר, תיקחו אותי כשרע לי, לא רואה תקווה, אך שאני נורמלי, מילה טובה, אם גם עצובה, לאהבה, לאהבה. כבר הולכים הביתה, רק עוד שידעי, מה נאמר על יום שאז היה כדאי. איי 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 איי. זנב מחכה, אוכל מבקר, שלום, כיתה א', תשמעו. שלום, כיתה א', שלום, כיתה א', שלום. תגידו! כיפק לבוגרים! כיפק לבוגרים! צעקה? היי! עוד פעם, כיפק לבוגרים! היי! ועכשיו 3 פעמים, כיפק לבוגרים! היי! אוהבת שאני קרוב למצוא אחד כמוני אחרי כל השנים, זו מתנה שמקבלים רק פעם בחיים. זכית בי, את לידי וכבר התחלת להתגעגע, תשאלי את אלוקים אם הוא יודע איך זכית בי. לא מפסיקה לחשוב עליי דקה, היא נצח בלעדיי. זכית בי, איך את אוהבת שאני בזרועותייך, כולם יודעים שאני ליגה מעלייך. איך זכית בי, את חולה עליי יותר מדי, דקה היא נצח בלעדיי. שלי הגיע הרגע, אחרי 3 שנים שגדלנו ביחד, ובוא, אנחנו צריכים להיפרד. אני נורא עצובה. אבל אני גם שמחה. אני שמחה שאתם גדלים, אני שמחה שיכולתי לראות את זה כל השנים. אני שמחה שאתם פותחים דף חדש, והולכים למשהו שאתם תכף תכירו אותו ממש טוב. אני מאחלת לכם בהצלחה ובהנאה. אני מאמינה בכל אחד ואחת מכם, שתעשו את כל מה שעושה לכם טוב, שתלכו בדרך חברית וטובה, שתבואו לבקר, כי אם לא, אני לא אהיה חברה שלכם יותר. ואני מחבקת אתכם חיבוק ענק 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 ענק, ומזכירה לכם שאני אוהבת אתכם מאוד מאוד ומכל הלב. ביי!